שלום, פרי ויאלי. תעשו שלום. יאלי, איפה סבא וסבתא? סבא וסבתא במצלמה? לחוץ לארץ. לאן? לאן הם נסעו? לחוץ לארץ. יאלי, איפה סבא? אין. אין? ואיפה סבתא? אין. אין? סבא וסבתא נסעו לחוץ לארץ, נכון? איך נוסעים לחוץ לארץ? מטוס. באוטו? לא, לא באוטו, במטוס. איפה המטוס טס? למעלה בשמיים. נכון, בשמיים למעלה גבוה. טס המטוס ונוסע לחוץ לארץ. באיזה ארץ בחוץ לארץ הם נמצאים? ארץ ספרד. בספרד לא, בספרד הם היו בשנה שעברה. באיזה ארץ הם נמצאים השנה? הנה. בסין. בסין. אתם מתגעגעים לסבא אתה רוצה להגיד סין, סין, סין? יאללה, תגיד. סין, סין, סין. סין. קופיקו. אתם מתגעגעים לסבא וסבתא? לא? יאלי, אתה מתגעגע לסבא? לא? אופצ'ו, את מתגעגעת? כן? תספרי לי כמה את מתגעגעת. הרבה. תוציא את הידיים מהפה. הרבה? למה את מתגעגעת? הרבה זמן כבר? טוב, מה אתם רוצים להגיד להם לכבוד שבת? אתה קורא לסבא? שיחזרו בעלה, לראות אותו, התחפושת שהם קנו לי היא יפה. מה התחפושת? התחפושת שהם קנו לי היא יפה. כן? איך את יודעת? עוד לא ראית אותה. אבל יודעת. את יודעת? כן. למי אתה קורא, יאלי? למי אתה קורא? לאבא או לסבא? בבא? איפה סבא? אין, סבא נסע לטיול. סבא חזר לחוץ לארץ. נכון. יאללה, אתם יודעים שעוד מעט שבת נכנסת אצל סבא וסבתא? יאלי ועופרי, אתם יודעים שעוד מעט סבא וסבתא? עוד מעט השבת נכנסת אצל סבא וסבתא. אתם רוצים להגיד להם שבת שלום? שבת שלום. יאללה. טוב, יאללה, חיבוק ונשיקה. חיבוק ונשיקה. ביי ביי. ביי. אפרי, תרדי ממנו. תרדי ממנו. יאלי, תגיד שלום. ביי ביי. יאלי. ביי. טוב. ביי ביי. דש ונשיקות. ביי.